גם היום אתה צריך בסיס טוב, איתן. אז מה שאתם רואים פה זה בעצם גוש אבן אחד ענק. אין בו חדרים, זה לא שלא חפרו, אלא זה רק המסד של מבנה העל שהתנוסס מעל. אוקיי? איך אנחנו יודעים את זה? כי בחלקים הכי עליונים אתה מגיע לשכבת בורות המים ההרודיאנית, ובורות מים תמיד הם החלק הכי נמוך. מה גם שיוספוס מתאר לנו את פאר המגדלים, ואנחנו גם בתמונות מלפני תחילת החפירה עדיין רואים את המפולות של המגדל פחות או יותר, ואתה יכול להבין כאילו כמה גבוה הוא נפל, כמה רחוק הוא נפל, סימן שהיו פה לפחות 4-5 קומות מעל מה שאתם רואים פה. אוקיי? בעצם המחקר שלי, ופה סליחה אם אני לא מאוד צנוע, אבל הזעתי פה באמת הרבה מאוד די לבד, במחקר שלי מפריטים מסוימים שנפלו לרגלי המגדל והתגלו בחפירות האחרונות, אנחנו יכולים היום לשחזר את המרפסת העילית, איך היא נראתה, וזה בעצם פעם ראשונה שאתה יכול, אנחנו מכירים המון מגדלים של הורדוס, היפיקוס, פצאל, מרים, ירושלים, הם כמובן המוכרים ביותר, ושם יוספוס ממש מתאר מדור, מדור, קומה, קומה, אבל תמיד נשאר לנו רק מסד האבן, וזו פעם ראשונה שאנחנו יכולים לקשור פריטים למגדל הרודיאני. עוד משהו, ופה אני עוד פעם מכניס אתכם לקצת שיח ארכיאולוגי, המגדל היה הראשון להיבנות, לפחות מבחינה טכנית. איך אני יודע את זה? כי שימו לב שכל הקירות באתר ניגשים אליו. מה הכוונה ניגשים? זה מינוח בארכיאולוגיה, כשקיר ניגש לקיר, אם יש לי פה קיר ואז אני בונה עוד אחד, והקיר מגיע ופשוט נוגע בו, אבל לא משתלב, זה אומר ניגש. אוקיי? באנגלית, abutting, abut. כאילו, תחת לתחת. אבל כשהקיר ניגש, זה אומר שהקיר המקורי, אני יודע להגיד לפחות מבחינה טכנית מה נבנה קודם. היום כבר יש עבודות שקורות בזהירות את יוספוס, ומציעות שהמגדל הזה עמד כאיזשהו מונומנט לקרב, בכלל עוד לפני שכל הארמון נבנה, שהוא היה פה איזה שנה, שנתיים קודם. ארז גירון מבר אילן כתב על זה מאסטר ממש ממש מעניין, וכנראה גם אנחנו לא יודעים איך עלו אל המגדל הזה, יכול להיות שאנחנו צריכים לחשוב על אזורים של מעלית מהקירות ההיקפיים, כי לא נמצא שום דבר שניגש למגדל אם הקירות ההיקפיים מגיעים רק לבסיס, אז איך עלו אליו? ארמון מבצר, אמרנו? מהמגדל יוצאים שני קירות פריפריאליים אדירים, אוקיי? כן. ולמה המגדל הזה אמרת שימוש? המגדל הזה, אנחנו נגיע לזה, היו לו כמה קומות, לפחות מרפסת תצפית אחת למעלה, ולפחות עוד אולם עם מרובע, עם מתאר מרובע בפנים, זה אנחנו יודעים מהאיתור. כנראה שהוא שימש איזה שהם מדורים פרטיים של המלך, יחד עם אירוח של הקרובים לו ביותר. אפשר לחשוב אולי על הדרגה השלישית במצדה, מי שכבר זכה לרדת עד למטה. הוא היה מהחשובים ומהקרובים, כנ"ל, מי שזכה לשתות סנגריה שם למעלה, הוא מהמעגל הקרוב מאוד. מה שאמרת שהעבודה של הבחור מבר אילן? אז היום בקריאה זהירה של יוספוס, אני לא היסטוריון, אז אני לא טוב בטקסטים, אז אני רק מצטט, אבל אני לא רוצה, הוא בקריאה זהירה של יוספוס מבין שיכול להיות שיש פה גילום, כשהוא אומר מבצר, והוא בנה לו שם יד, ומקום עולם, וכל מיני דברים כאלה, שכשאתה נכנס לשפה של אז, אפשר להבין מהם שזה לאו, מקום עולם זה לאו דווקא ארמון, זה יותר משהו בסגנון של אנדרטה. זה מצטרף גם לממצא, אנחנו חפרנו פה בפריסטיל, מילאנו בחצר, מילאנו את זה מאז, יש פה ממצא הלניסטי, לא קשור, מ-200 שנה לפני הורדוס, כמה קווי קירות, בור מים מהתקופה הזאת, כלומר כשהורדוס ניהל פה את הקרב, כבר היה משהו על הגבעה. אז יכול להיות שהוא בחר להקים את המגדל. כן. אבל הוא לא בנה את הארון. יותר מוכר. לא, יש גבעה טבעית שהיא מאוד מאוד גבוהה, שעליה נבנה המגדל הזה גם. אחרי זה הוא בנה את הארמון, ואחרי זה הוא שפך מילוי מלאכותי, אבל עדיין הגבעה הזאת היא הגבעה הכי גבוהה בסביבה המיידית. זה... איך עלו על הפרסידה? אנחנו צריכים לנחש. כן. לא יודעים הכל, אין לי, יש רעיונות מוזרים לרועי פורט על מעלית,
בכל אופן, מישהו צריך לעלות למעלית. בימים ההם? בימים ההם, כלומר משהו... עם מורדוס הוריד... כן, תראו, הרומים ידעו לקרות אמפיתיאטרון בחורף עם מערכת של עוגנים, תרנים וחבלים שמשכו בעצם כמו מפרשים כאלה. לא, פשוט זה ממצא שלא השתמר כי זה עשוי עץ, אבל... נוערים, כלואים מלמטה. הם כאילו בנו את כל הדבר הזה, הם כנראה ידעו מה זה גלגלת. רצו כך הרבה להוריד כלובים. בבקשה. אגב, הכל מתחיל, אבל מהעובדה שאנחנו נמצאים על הציר מירושלים... נכון, נכון. כל הסיפור שלנו, אנחנו גבעה מעל הציר הזה. נגד. עכשיו, יכול להיות שיש קשר לעולם הפגן, שהמגדל המרכבי הוא דווקא כמו מזרח? כן, יכול להיות שיש קשר. אני קוטע את זה כאן כי אני רוצה שנתקדם, כי לצערי זה מה שכיף בהרודיון, היא מעוררת כל כך הרבה, זה אתר כל כך אניגמטי, הוא זורק אותך לכל מיני מקומות, אבל שני קירות פריפריאליים ועוד שלושה חצאי מגדלים שמשולבים בהם, ואז אמרנו חצר גדולה. החצר הגדולה, מעכשיו אני לא הולך להגיד חצר כי זה מבלבל אותי, אני הולך להגיד פריסטיל, ואתם תהיו חזקים, אוקיי? אמרנו סטיל זה עמוד. סטיל זה עמוד ופרי זה היקפי, כמו פרימטר או פריפריאלי, אוקיי? אז חצר מוקפת עמודים, זה חצר פריסטילית, אוקיי? ואנחנו רואים את הסטילובט רץ פה, הנה, עם הקו של העמודים משוחזרים, וכאן רץ ככה וככה וככה, וגם פה אנחנו רואים עמודים שהיו פעם ואז בנו ביניהם קיר, אתם רואים שהקיר קצת מאוחר לכל מה שקורה פה. זה הסטילובט, כן, הוא מסומן לכם גם פה בתוכנית, איפה שכל העמודים רואים שהם רצים בין פס כזה, זה הסטילובט, אוקיי? הנה, פה יש את החצר הגדולה, ואתם רואים שיש סימון של כל העמודים בתוכנית של החצר, והם רצים בין שני קווים כאלה, זה מסמן את הסטילובט. כל מה שבתוכו היה גן. יניב קורמן, סטודנט באוניברסיטת קורנל, חוקר פה את האבקנים ואת הגן. אנחנו יודעים את זה גם כי כל פעם כשאנחנו מתחילים לחפור, שימו לב, פה יוצאת אדמת טררוסה, אדמה חומה מהאזור הים תיכוני שהורדוס הביא ומילא פה שכבה של 40 סנטימטר אדמת טררוסה. גם שם אחרי זה כשנלך אתם תראו שיש שאריות של מה שמילאנו, הכל ממש ממש מלא אדמת טררוסה. היא מלאה באבקנים של ברושים, אורנים, ורדים, מרווה, חותמית זיפנית, ורד הקוצרים, זיתים, כלומר צמחייה מקומית של ארץ ישראל, אבל לא מקומית לספר המדבר. עכשיו הגן הזה תקשר עם העמודים מסביב, ועכשיו תתחילו לדמיין, אם אמרנו שפה גן, כאן יש תקרה, נכון? כי כאן יש לי עמודים, תתעלמו מזה, זה תוספת של המורדים, אבל אתם רואים שיש את הקיר הזה, ואת הקיר, את הפינה הזאת, שהיא בעצם בנויה עכשיו מודרני, אבל היא רצה על תוואי עתיק של קיר. בעצם אנחנו צריכים לדמיין שסביב הגן יכולתם ללכת במין פורטיקו כזה, שהקיף אותו, כלומר הורדוס, ופה אנחנו עוד פעם מדברים על המעבר בין העולם היווני לרומי, תרבות הגנים המזרחית למול תרבות גני הליכה רומים. הורדוס במחצית השטח הפנימי של הארמון שלו בוחר למקם גן, כנראה עם שבילים, ולא זו אף זו, יש לנו בשני הצירים שתי אכסדרות, כלומר אתם רואים פה מין אפסיס כזה עם שני עמודים שמה ועוד אפסיס נוסף כאן. בבקשה תעבירו לעמוד 6. הגינה זה מפה לפה, השביל שם זה נגמר, זה המלבן הזה? כן, הנה בעמוד 6 רואים הגדלה של הפריסטיל של החצר, רואים בעצם את סימון העמודים ואת שתי האכסדרות. שבעצם אתם רואים פה למטה, שבעצם שתי האכסדרות לא יושבות בעצם ממש במרכז הגן, הן מוזכות טיפה בגלל שיש פה את הגאונות האדריכלית של להכיל מבנה מרובע בתוך מבנה כללי עגול. נכון, אבל בשלב הזה הבזיליקות הם לא, עוד אין לנו בהם אבסיסים, וזה חלק מיחסים של פריפריה ואימפריה, אוקיי? מה אני בא לומר? העניין הזה של מלבן עם שתי אכסדרות יהפוך להיות מודול אדריכלי רומי בהמשך. שמתי פה שתי דוגמאות מאוד מפורסמות, פורום אוגוסטוס נחנך שש שנים אחרי שהורדוס נפטר בשנת 2 לספירה, פורום טריאנוס 110 שנים מאוחר יותר בשנת 112 לספירה, שניהם עושים שימוש במודול הזה של מלבן עם שתי אכסדרות,
והמקום הכי קדום שהדבר הזה בנוי בו זה פה בהרודיון. מי הארכיטקט של פורום טריאנוס? אפולודרוס מדמשק, כלומר בחור מהמזרח מתכנן לטריאנוס את הזה. בעצם יש את האמירה הזאת של רומא כבשה את המזרח, אבל המזרח כבש את רומא. אנחנו רואים שהרודיון, שיהיה איזשהו לוח ריק שהורדוס מסרטט עליו חופשי חופשי, יש לה חלק מהמופעים הראשונים של מה שאחר כך יהפוך להיות הבונטון הכמעט קנוני של האדריכלות הרומית. אני לא יכולתי להביא פה עוד ערימות של דוגמאות, ארמון הזהב של נירון או הבזיליקה של מקסנטיוס, אפרופו בזיליקות, באמת מתישהו בבזיליקה אתה מצמיד לאפסיס באחד הקצוות היותר קצרים, אבל אנחנו פה לא בבזיליקה, אנחנו בכלל בגן התהלכות, אבל זה מראה את הגאונות. נדבר על זה, נדבר על זה. יש פה לפחות 4 בורות מים על ההר, וכנראה כמו במצדה היה איזשהו שביל מים של פרדות שהעלו את המים להר, יחד עם הגשמים, ויש לך מערכת של בורות למטה, ולהרודיון תחתית זה מערכת אחרת עם סעיף של המת הביאר שהגיע הנה. שבורות המים היו מעלינו. רק במגדל, לא, יש לך גם פה בור מים, יש לך גם פה בור מים, יש לך במדרון עוד 8 בורות מים, מים לא חסר, כמו במצדה. מפלס החצר, זה איפה שאנחנו עומדים. כן, זה שחזור, אבל זה אבן מקורית. תחשוב, אולי החצר הייתה אולי גבוהה טיפה יותר, אבל סך הכל זה רובד הרצפה ההרודיאני, זה כבר גבוה יותר. מאגר, מיכל. לא, זה לא מיכל שסיפק מים לכל השאר, זה יותר שאם במגדל היה נגיד בית מרחץ קטן, כמו שבמצדה יש לך בית מרחץ קטן, או אם היית רוצה לשתות מים במגדל, או אם רצית להתבצר במגדל, אז זה היה יותר מאגרים פונקציונליים למגדל, זה לא צריך לחשוב על מגדל מים כמו היום. בארמונות ביריחו רואים מכות מים שעולות לקומה שנייה. נכון. אז יש סיכוי שבהחלט היה פה איזה אלמנט. לא, יש סיכוי גם, אני אגיד מעבר, פה אחרי זה נדבר, היה פה כנראה, הייתה איזה מזרקה, אני לא אומר שאין קשר, אבל בסוף צריך להבין שהמגדל בראש ובראשונה הוא לביצורים ולנהנתנות המלך כשהוא שם למעלה. ואז יכול להיות שיש עוד כמה דברים. תעברו בבקשה עמוד אחד אחורה לעמוד 6, וזה עמוד 5. ופה אתם עכשיו תצטרכו לדמיין, מי שירצה גם נלך לשם, אולי אחר כך אני רוצה כן לנסות לתחום אותנו טיפה בזמן. אם אמרנו, אוקיי, אדריכלות, בין יוון להלניזם. אחד המאפיינים של אדריכלות הלניסטית זה העזה. בעצם אתה לוקח את התרבות האסתטית היוונית, שפוגשת תרבות מזרחית של מבני ענק, תחשבו על מסופוטמיה, על כל המבנים השער השטר וזיגורטים, מבני ענק, ואז אתה מכיל עליה שפה אסתטית יוונית, זה יוצר לך בעצם כל מיני דברים מוזרים שהיום נחשבים פלאי העולם העתיק, כמו המאוזוליאום באלי קרנסוס, כמו הטלמגוס, הארמון הצף של תלמי על הנילוס, כמו המתחם בסמוטרקה, ניקה מסמוטרקה שיש בלובר, אחד הפסלים הכי מפורסמים, כמו פרגמון, המזבח בפרגמון, מבני ענק משוגעים כאלה, נמרודגי בקומיגנה, בטורקיה של היום. וגם פה ככה צריך להבין את הרודיון, למה הוא מחליט לבנות את הדבר העצום הזה, גובה של 5 או 6 קומות למעלה, נראה לכל מקום, למה? כי הוא יכול. כי הוא הלניסטי, כי יש לו שפה, יש לו יכולת, יש לו אמצעים, יש לו שפה אסתטית לדבר בה, וכי יש פה קצת עניין של שופוני אנס. לאלה מירושלים מקרוב שרוצים להרוג אותו, ולקליאופטרה מרחוק שרוצה להרוג אותו, יש פה איזשהו שופוני, ובגלל זה אמרתי שבהרודיון אנחנו נכנסים לראש של הורדוס, וזה הורדוס ההלניסטי. אבל, כשאנחנו בוחנים את המערכת של המבנים פה בתוך הארמון, אנחנו רואים שהורדוס ההלניסטי, גם נותן לעונה הרומית במוח שלו טיפה דרור. אז בעמוד 5 אתם רואים שיש פה עוד פעם בצד ימין, שמאל, למעלה. יש עוד פעם את התוכנית הפנימית של הרודיון ואתם רואים שסימנתי חץ. החץ הזה מסמן ציר מסוים. בעצם ציר שמתחיל בקיר ההיקפי שמה ומתקדם פחות או יותר לכיוון הזה. שמה מאחורה אנחנו רואים את התוכנית כמו שהיא הייתה לפני ששמו את המילוי המודרני, כי חפרו את זה ומילו, ולפני שהקפלה הביזנטית נוספה, אתם רואים שיש פה איזשהו קיר שנתפר שם באופן קצת, זה קפלה ביזנטית,
תמחקו אותה, ואתם רואים שהגעתם, בעצם יש שם איזשהו חלל, ויש פה מה שנקרא חצר המצולבת. כאן אם נחפור, נמצא עוד פעם סטילובטים בצורת מרובע, והיו שם עמודים, ופה היה בעצם איזשהו חצר פתוחה, עם ארבעה אגפים מקורים מסביב, אגפים, ואז מהחצר הזאת אתה יכול להתקדם לעבור באיזשהו חלק, בעצם אל תבואו אחריי. אני עכשיו בחצר המצולבת, פה היה איזשהו אגף, פה היה איזשהו אגף, עמוד, ואז אני נמצא פה עכשיו, הפינה הזאת, אני עובר באיזשהו מעבר מקורה, מהחצר הפתוחה ההיא, איזשהו מעבר, לא נדבר על מה קרה בו, אל הפורטיקו ונתקע בחצר ואז נתקע במגדל הממש ממש ממש יפה הזה. זה ציריות רומית. בעצם כשאתה הולך במקום מסוים ויש לכיוון ההליכה שלך משמעות. עכשיו למה אני ממציא את כל זה? כי אם תקפצו טיפה למטה, אתם רואים בית מפומפי, הבאתי סתם בית פנזה, אבל יכולתי להביא כל בית אחר, שעונה לתוכנית של בית אטריום. מה זה בית האטריום? לרומים, הרומים בשונה מההלניסטים שהיא תרבות נהנתנית וכיפית ואנחנו עוקבים אחרי החלומות שלנו, הרומים זה תרבות הרבה יותר מכונסת, היררכית, צבאית, נוקשה, והדבר הכי חשוב זה סדר וארגון, ויש דרך לאיך בונים בית. בעצם בבית הרומי, אם אתם נכנסים איפה שהספרה 2 בקצה, אתה נכנס באיזשהו מעבר צער וסטיבולום, לא משנה, מגיע לאטריום, המספר 6 זה חצר פתוחה, בעצם יש לך שם חצר מוקפת עמודים קטנה, המספר 6 זה איזשהו שטח כתור, כלומר בלי גג, אין בעיה. אוקיי, אתה מגיע לאטריום, ואז אתה עובר דרך הטבלינום, לא משנה, ומגיע לעוד איזשהו אלמנט עם עמודים, אתם רואים את הסימון של העמודים ומקום פתוח, ואז מספר 15 יהיה הטרקלין של הבית, שצופה אל הגן מאחורה, אוקיי? וג'טבל גרדן, שכאילו, יש פה איזשהו, זו וילה אורבנה, זה בית בעיר של רומים, יש לו הרומים גם וילה רוסטיקה, לא ניגע בזה. האחים הסוחרים, והווילה הפורסמת שם בקום. לא, זה כשאתה עשיר, יש לך בית כפר ובית עיר, אז יש לך דומוס אורבנה ווילה רוסטיקה, וזה דוגמה לווילה, לדומוס אורבנה, לבית עירוני, והגן באחורי הבית נחשב כמשהו כמעט דתי. בעצם אנחנו רואים תיאורים של הגן הזה על פרסקאות מהסגנון השלישי, ואנחנו קוראים להם תיאורים סקרואידילים, כאילו של אידיליה קדושה, של ארוגות, של כאילו השקט והשלווה, תחת גפנו ותאנתו כזה. ובעצם אם אנחנו מסתכלים על הציריות של הבית הרומי שהיא מאוד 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 ברורה, אנחנו רואים שאפשר למצוא הד לזה בארגון הפנימי של הרודיון. בעצם אם את הרודיון, את הארמון הפנימי, אנחנו תמיד מחלקים חצי חצר, חצי חדרים, אולי אני מציע שצריך להסתכל על זה חצי צפוני וחצי דרומי לפי ציריות של בית רומי. כשכאן יש לנו את כל מנעמי השלטון של מלך, יש לנו בית מרחץ באזור ההוא, וכולכם הייתם בהרודיון ואתם לא תבקרו היום בבית המרחץ, למרות שזו הכיפה הכי קדומה בעולם שעדיין עומדת, ויש לנו את הטרקלין, ויש לנו את כל מנעמי השלטון. שאלות. למה צריך כל הפינות האלה? כי נפולה וכל ה... בסוף יש לך פה איזשהו קושי, כאילו איזשהו... כן, מוגבלות מסוימת, כי את צריכה להכיל אדריכלות מרובעת בתוך מבנה מעוגל ולנסות להסוות את זה. לנסות להסוות את זה מאוד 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 טוב. אז בגלל זה את רואה פה את כל הדברים המוזרים. תחשבי אבל, למשל, שהפינה הזאת היה פה קיר שבנה ואז האכסדרה התבלטה הרבה יותר ממה שהיא בולטת כיום. אל תשכחי גם שכל הקירות פה היו מאותרים, אנחנו נדבר על זה. אמרתי פרסקאות שנשטפו בחורף של 67, כל הפאה הזאת נמצאה עם פרסקאות, כל הפאה הזאת נמצאה עם פרסקאות. בעצם המילוי של הבית מרחץ זה כדי להגן על הפרסקאות, כי עדיין יש שם פרסקאות בגובה מטר. זה ששחררנו את המקום או אחרי? בעצם היה שם איזה פער, היה חורף שכאילו לא הגנו עליו, בדיוק בגלל... אבל
העונה האחרונה של הפרנציסקנים הייתה כמה חודשים לפני, 4 חודשים לפני המלחמה, 3 חודשים לפני המלחמה, ואז התחילה המלחמה, ובעצם הם עזבו את הדברים מהזיז, עבר חורף, וכאילו כשפרסטר הגיע הנה בסוף 67, 68 בעיקר הוא היה פה, אז כבר לא, הארמון היה, בעצם עזב את החפירה פעילה הזיז לשנה, פחות או יותר. בגלל זה גם כל העמודים האלה משוחזרים של פרסטר, גם הקיר ביניהם כי הייתה שם מפולת, כל הקיר של חדר הכניסה איפה שהמשקוף העליון, גם הוא פרסטר שחזר, הוא הרים למעלה, בדיוק כמו שזה נמצא, פשוט זה התמוטט. הכל גשם. הכל גשם. אני מבינה, זה כאילו לעגל את הפינות כדי שזה יתשתלב מבחינה ארכיטקטורה יותר טוב. כן, יותר נוח להסתכל על זה לפי התוכנית במובן הזה, כי אז את מבינה בעצם איך הדברים היו. אני אציין, כי חובה לציין שהיו שני שלבי שיפוץ הרודיאנים, הם נגיד הוסיפו את הקיר הזה והוסיפו פה עוד כמה דברים, הם לא רלוונטיים לעניין הסיור שלנו, אבל כן מופיעים פה בתוכנית. שאלה, אם המגדלים היה חשוב שיהיו סימטרים או שהיה חשוב שהם מגדל אחד בולט? אני מניח שגם וגם. בסוף יש לך 4 מגדלים או 3 חצי מגדלים ומגדל שלם שערוכים לפי צורות רוחות השמיים, שיש להם סימטריה מאוד ברורה, אז אי אפשר להגיד שלא היה חשוב לו. מאידך, במקביל, היה חשוב לו גם להבין שכולם ידעו. זה היה יותר גבוה. בואו נלך... הם הולכים ל... לא, רגע, אם הם הולכים לטרקלין... זה הגן די מפואר. למה צריך את הגן הזה? רק בשביל הגרנדיוזי, את הגן למטה? כן, כי הוא יכול. למה לא? אם הגן זה המקום החשוב, אז למה נכנסנו? אנחנו נכנסים ישר ל... שים לב, שאתה נכנס ב-45 מעלות בדיוק, אפרופו צירים, אתה נכנס בדיוק... אם אתה היית אומר, אתה נכנס, אתה עוד חדר, ואז בסוף אתה מגיע לגן. פה הדבר הראשון... אבל תאר לך שאתה עולה במדרגות, אתה לא יודע מה אתה הולך לראות, בראש שלך אתה באזור מאוד מדברי, נפתח את הדלת והציר ראייה שלך בדלת הוא בדיוק על כל הגן עד הפינה הזאת, אתה פתאום רואה גן עדן ירוק כזה, זה מדהים. אתה צודק מאוד, אבל זה כבר השלב האחרון אחרי הורדוס. כשאנחנו מדברים על פרוזדור הקשתות, אנחנו מדברים על מה היה להורדוס או לאדריכל שלו בראש. האפקט הזה שאתה עולה, הרי את הפרוזדור תכננו הרבה מאוד זמן, ואז הוא התמוטט, אז הגרם האחרון היה קצת פשרה. אז כשהרעיון בפרוזדור שאתה עולה בתוך איזושהי מכילה, ופתאום נפתח לדבר הזה, זה אפקט מאוד מאוד מרשים. עכשיו בואו איתי, אני שנייה... תחשוב עם עצמך... כן. אתם יודעים מה? לא, כי אנחנו כבר הרבה זמן בשמש, בואו נעבור לצל הזה ואנחנו נדבר טיפה על האיתור. למה המקום עגול? יש לנו עוד מקומות עגולים כאלה? יש עוד כמה, קלת פקרה, יש עוד כמה מקומות, אבל לא המון. נאמרו דאגי, כאילו מקומות הלניסטים, לא ממש פה, ויש כאלה שמקשרים את זה גם לקבר אוגוסטוס ולטומולי, בעצם לקבורה, מעגלי קבורה רומים. טוב. עד כמה כן. צריך להרשים פה? כאילו, מה התדירות שמגיעים לפה שואי עולם או שואי האזור? מרקוס אגריפה היה פה, הבן אדם השני הכי חשוב באימפריה, למשל. וזו שאלה שמתכנסת לאיזשהו דיון פילוסופי קצת. מה זה כל השופוני הזה? הוא מלך והוא יכול. השאלה, למה פוטין עושה מה שהוא עושה הרבה פעמים? טוב, בואו נדבר טיפה על הכותרת הקורינטית. מה אתם אומרים? שני פרקים בתזה שלי זה רק על כותרות קורינטיות, אז אני אשתדל לקצר. אז דיברנו על הכותרת הקורינטית, אם אתם תעברו לעמוד 7, אתם רואים בפינה הימנית העליונה איזשהו תיאור של איך בעצם חשבו על הדבר הזה. ויטרוביוס מספר לנו שקלימחוס, אחד הפסלים היוונים המפורסמים בין העיר קורינטוס, שנמצאת על גשר היבשה בין יוון גופה לפלופונס, מספר לנו שקלימחוס הלך בבית קברות וראה קבר שעליו היה מונח סל מאבן, ביוונית קלטוס, ומתחת לסל הזה התפרץ לו צמח אקנטוס, קוציץ, ובעצם הוא ראה את זה והכותרת התגבשה לו מול העיניים. והוא היה חייב לסרטט את זה. הקבר היה של אלמה צעירה יפה שמתה בדמי ימיה.
אז זהו, זה הסיפור שויטרוביוס מביא, ורואים פה, אגב, אנחנו באמת מכירים את הסלים האלה, את ה... כמו הגרטל אבן שאתה מניח על הקברים, זה נוהג יווני מוכר, יש כל מיני כאלה, לא טרופורו, לבס כאלה, אבל הסיפור כנראה מומצא, אבל זה גם הסיבה, בעצם קלימחוס בן העיר קורינטוס, זה הסיבה שהכותרת נקראת כותרת קורינטית. אחרי זה באמצע אנחנו רואים את הכותרת ממקדש אפולו בבסאי, בעצם ככה הכותרת הקורינטית נראתה בהתחלה, אנחנו רואים שיש לנו דור אלים, דור זה אלים, זה שורת אלים, מסוימת, ואז יוצאים ממנה עוד אלים מוזרים כאלה, ושני לוליינים כלפי פנים ושני לוליינים כלפי חוץ. הלוליינים, ובעצם כל השמות של הכותרת הקורינטית הם לפי שמות חלקי צמח ביוונית, אז הלוליינים בפנים נקראים הליקס או קנוקנות, למי שקורא אבי שמידה בזמנו הפנוי. והלוליינים כלפי חוץ, כמו בכותרת היונית, נקראים ולוטות. והוולוטות... לא, אבל אני רק 10 שנים כבר בארכיאולוגיה, אז אתה על הדרך חושף מילים. לא, זה, האמת שזו חוויה מדהימה. היום 10% מהמילים בעברית הם מיוונית, מילים שאנחנו לא נחשוב עליהם אפילו כיוונית. למשל, כשיש לך קברים ביוונים שיש להם מסדרון כניסה כזה, אוקיי, הקבר של אתראוס, הקברים המיקנים, לדבר הזה קוראים דרומוס. אוקיי, ומיס דרומוס זה הגלריה הזאת כשהיא לא באה בתוך קבר. מיס דרומוס זה מסדרון. במה, פנס, אוויר, אסימון, למשל, כן, מה? פנקס, פיינקס, למשל, המילה סמל וסימבול זה אותו דבר. זה כמו שבאנגלית אנחנו לא מבטאים בי לפני אם בהרבה מילים. אתה לא אומר קומב, אתה אומר קום, למדה, לא למדה וכל כאלה. הסמל, הסימון, לסמן משהו, לגלף. לא משנה, אל תדברו איתי על מעברי לשון. קיצר, הגולגל החיילה, חמת הגולגליים. אנחנו פה... קיצר, אז אנחנו פה, יש לנו, אנחנו רואים את דור העלים הראשון. מעליו עולה דור העלים השני. ואז כאן הם לא שרדו כל כך. יש לנו שני גבעולים, קליקולי, שמהם יוצאים עלי גביה. אוקיי? זה לא שחזור. זה מקורי. שמהם יוצאים עלי גביע, בעצם יש פה גבעולים, רואים אותם פה, הוא הרוס טיפה. אוקיי? עלי גביע שהולכים לכאן או לכאן, ומתוך עלי הגביע יוצאים הקנוקנות, יוצאות הקנוקנות, וההליקס, אתם צריכים בעצם להשלים את זה לפה, וכאן יש מין קרן כזאת, וזה לוח האבקוס. האבקוס זו מילה שתמיד תחזור על עצמה, זה תמיד הלוח שמסיים לי כותרת. רואים למשל את הוולוטה הזאת, בכותרת ההיא רואים שהיא שרדה, ואז אתם רואים איך הלוח מתחבר לוולוטה, אוקיי? רצית להגיד איך זה בעברית? ראית זה תאר רק שלך? הוולוטה זה לוליין. לוליין זה לא בעברית. וכאן באמצע עלה איזשהו ניצן שעמד במרכז האבקוס, פלורון ביוונית, ו... זהו. בעצם אנחנו רואים, הכותרת הקורינטית התחילה במקדש אפולו בבסאי, והיא הייתה בכלל איתור פנים. ורק בשנת 330 יש לנו את המבנה הראשון שמוכר היום במחקר שהיא יוצאת החוצה, במונומנט ליזיקרטס באתונה, מונומנט חורגי, מונומנט שהיה משחקים ספורטיביים, ולכבוד המנצח בני הזוהיר בנו אותו, ובראש שלו היה כותרת קורינטית. למה אני מציין שבראש הגג הכעור הזה הייתה כותרת קורינטית? כי זה כבר מהדהד לנו את קבר הורדוס. כן. 300 שנה לפני שקבר הורדוס נבנה. ובגלל זה כשאנחנו מדברים על שפה ויזואלית גרקו-רומית, אנחנו רואים רפטטיביות. לפעמים המשמעות של הדברים משתנים, אבל אנחנו רואים את החזרתיות של הסכמות. וזה מאוד חשוב להבין, כי כשהורדוס בוחר לבנות את הקבר שלו בדרך מסוימת, זה אומר שהוא מזדהה איתה. אוקיי, אפרופו מה הייתה הנפש של הבן אדם הזה, הוא בוחר לבנות את הקבר שלו באופן שמוכר בעולם הגרקו-רומי. אממה, הוא היה מאוד יהודי, היום אף אחד לא חושד בהורדוס שלא היה יהודי, חז"ל היו קוברים אותו מספיק אם היו משחירים עליו, אם הם היו חושבים שהוא לא יהודי, בסוף הם לא משחירים עליו, הם לא מספרים שהוא לא יהודי, כנראה שהם תפסו אותו כיהודי. ואולי, ולא במפתיע, אחרי שהוא בונה את הקבר הזה, אנחנו מתחילים לראות מונומנטים דומים, מצצים להם כפטריות אחרי הגשם בירושלים בנחל קדרון. יד אבשלום וקבר זכריה, שמגיבים בסוף, מגיבים גם אחד לשני, דן ברג ונחמן אביגד
ניתחו אותה מאוד מאוד יפה, אבל היום אנחנו יודעים להגיד שהם מגיבים לקבר הורדוס, ולא זו אף זו, הפירמידה בחורבת מדרס, והפירמידה הקבורה בחירבת הרסם ליד תל הזקה, שהיא לא מוכרת כי היא קטנה בגובה מטר, אבל מונומנט קבורה עם פירמידה. כלומר, יש לנו פה חזרתיות, ובעצם מרגע שהורדוס מסמן ככה את מבנה הקבורה שלו, כבר רואים שיהודים אחרים מתחילים להשתמש בזה. מונומנט לזקרת, אז זה רשום פה למטה. עכשיו, שלוש הכותרות למטה מראות לכם, אני לא, גם עליהם אני יכול לדבר הרבה, אבל כשאנחנו מדברים על כותרות, הזכרתי קודם את הכותרת הנורמלית, האורתודוקסית, אורתו ישר, דוקס דרך, כמו דוקט, אז בדרך הישר. אז אנחנו, זה הכותרת שהבנאים של אוגוסטוס במאה הראשונה לפני ואחרי הספירה על התפר מסמנים ככה זה צריך להיות. אבל יש דרך ארוכה שזה עובר עד שזה מגיע לדבר הזה. ופה אנחנו רואים כל מיני ורסיות, אוקיי? כותרת מאיטליה במרכז, מסיציליה במרכז. אתם רואים שאם קודם הזכרתי כל מיני גבעולים ועלי גביע, אין אותם פה. יש רק שני דורי עלים, ולוטות ופלורון. אנחנו רואים כותרת באפידאורוס, ביוון, כותרת שנחשבת ציון דרך בהתפתחות של הכותרת האורתודוקסית. אין לה עדיין את כל החלקים, אבל זה כבר מתחיל להיות דומה לזה. אנחנו רואים כותרת אחרת בכלל, איטלו קורינטית, כותרת מתקופת הרפובליקה מבית אוגוסטוס, שהיא כזה רק חצי מגולפת, יש לה צד מגולף מלא, צד מגולף חצי. הסתכלו על זאת, צד מגולף מלא, צד מגולף חצי, אפרופו קשרים לרומא הרפובליקאית. מה? מכוון, אצל הורדוס אין במקרה. חצי עבודה בכוונה? חצי עבודה לגמרי בכוונה, במצדה אפילו נמצא על הצדדים האלה צבע. כלומר, זה הטיפוס, התוצר הגולמי הסופי שהם רצו. מה? אוקיי, אז בכל מקרה, אז עובר זמן עד ש מתפתחת הכותרת הקורינטית האורתודוקסית. תעברו לעמוד 8, אתם תראו בצד שמאל למעלה כותרת של הורדוס מהארמון הראשון ביריחו שנחרב בשנת 31 לפני הספירה, והיא הטרודוקסית, כלומר שלא בדרך הישר, לא אורתודוקסית אלא הטרודוקסית שהולכת על האחר. זה הכותרות מאלכסנדריה. זוכרים שאמרנו שהורדוס מתחיל ממקום מאוד הלניסטי ושאלכסנדריה נותנת את הטון? כן. בעצם כל הכותרות עד הורדוס שנמצאו בארץ ישראל הן הטרודוקסיות. כלומר, גם הכותרות החשמונאיות מירושלים, העיר העליונה. שימו לב פה שאתם רואים בעצם שהעלים נראים אחרת, שאין, הוולוטות בעצם הגבעולים, אוף, זו דווקא אחת בלי גבעול. החלקים האלה בעצם ממשיכים פה עד הסוף, והוולוטות הם רק בקצה. זה לא מסנה, לא ניכנס, אני לא רוצה, אני אהרוג אתכם בהרבה פרטים אחרים. הכותרות ההטרודוקסיות בעצם הם הבונטון. אם כבר יש כותרת קורינטית בארץ ישראל לפני הורדוס, אמרנו שיש ממש מעט, היא תמיד תהיה בסגנון האלכסנדרוני. הורדוס מגיע ובמבנה הראשון שהוא בונה, הארמון הראשון ביריחו, בערך נבנה בשנת 35 לפני הספירה, 37 לפני הספירה, אוקיי? הוא עדיין לפי המסורת ההטרודוקסית. ואז הארמון הזה נחרב ב-31 ברעידת אדמה, והוא נוח לנו מאוד כי זה מהווה איזשהו יתד כרונולוגי. כי משנת 31 והלאה, כל כותרת שתופיע אצל הורדוס תהיה כותרת קורינטית, נורמלית או אורתודוקסית או תכלס. עוברים לרומא. בשנה? משנת 30 פחות או יותר. רגע, אבל הרי הוא בונה בשנה. סורי. רגע, סליחה. בעריך הוא בונה ב-30 וכמה? 7. אמרנו הורדוס, אני מזכיר שנייה, הורדוס מקבל מהסנאט הרומי אישור להיות מלך על יהודה בשנת 40, יוצא, אבל הם אומרים לו, לא עוזרים לך, לא נותנים לך אפילו קליה אחד של רובה, לא נותנים, כי אין רובים, ואז יש לו 3 שנים שהוא לוחם את דרכו לחס המלוכה בפועל, והורג את כל שאריות החשמונאים, ורק אז בשנת 37 הוא מתחיל דה פקטו לשלוט על יהודה. ואז בעצם מ-30, אז לא סביר שהוא בונה את הארמון הראשון ביריחו תוך כדי המלחמה. כן. ובגלל זה הארמון הראשון ביריחו מתוארך בין 37 ל-31 שאז הוא נחרב. והוא עובר לבנות בגלל זה את הארמון השני.
רעידת אדמה גדולה. הראשון זה הורדוס בנאי. הורדוס, יש ביריחו מתחם של שלושה, של כמה ארמונות חשמונאים שהם לא קשורים, ושלושה ארמונות הרודיאנים. הראשון, השני והשלישי. הולך לאופרטרה. כן, אנחנו לא ניכנס ליריחו, רק שם אני יכול לדבר יומיים. כן. יש כדמנט של... אל תדאג, ניקח אותך. כותרת קוויטית, שבנויה מכותרת כפולה. ויש אלמנט של כותרת קוויטית שבנויה מכותרת אחת. אוקיי, יפה. אז... כן. נראה לי... בואו נעשה עצירה בדיבור על אדריכלות ונעבור לטרקלין כי הוא ריק ונדבר על הטרקלין ואנחנו נחזור לדבר על אדריכלות. זה לא הדוגמה הזאת. לא, לא, לא. כי היחס הוא הרבה, אתה רואה שזה... נכון, זה הכותרת הכי מוקדמת, זה 480 לפני הספירה, מקדש אפולו בבסאי, זה הראשונה שיש. כן. בואו, בואו רק נתפוס את הטרקלין לפני שעוד קבוצות באות. הכל שלך, למה אתה משתמש בסיכופה? לא נורא. אני, זה מאוד זר לי. כי אז אני מרגיש שאין לי תקשורת איתכם כמו שצריך. רגע, אז האתרודוקסיה הזה זה חצי-חצי? לא, זה פשוט, זה מינוח... יש בזה משהו ארכאי מסוים, כי זה מינוח שניתן אחר כך על ידי... ברגע שהיה לך אורתודוקסי, אז אמרו, כל מה שלא אורתודוקסי הוא אתרודוקסי. חצי ככה, חצי ככה, איך נקרא? לא, זה לא קשור, זה עניין של גילוף. נדבר על זה עכשיו פה בטרקלין, הוא רק שלנו, אני הולך... אנחנו מקימים פה יישוב. מה שראינו הם אמיתיים, כאילו... כל מה שראינו אמיתי, אין פה שחזור. כן, זה לא עמד ממש שם, אנחנו נדבר על זה, זה סתם תצוגה שעשו לקהל, אבל כל הפריטים שיש פה הם פריטים מקוריים, אין פה פריטים משוחזרים. הפריטים המשוחזרים היחידים היום באתר הם רק בתיאטרון למטה. טוב, אני אגיד שזה סוג של הפסקה, אני פשוט מדבר, אבל מי שרוצה עכשיו סנדוויץ', מי שרוצה זה, אהלן עושה אהלן, וגם מי שרוצה קצת לא להקשיב לי, הכל בסדר. איך אנחנו בזמנים? אוקיי. יש עוד דוקטורנט פה בארכיאולוגיה, בארכובוטניקה. מי? זה בעלי עולה את הטבע. What's up?
אתה מחליף את זה. ובגלל זה טריקליני, שלושה קליני, הם המקור למילה טריקלין, טריקליניום. אוקיי? עכשיו, אמרנו שרומא זה חברה פוריטנית והיררכית שמאוד אוהבת סדר ומעמדות. אז בתוך הקליני יש מעמדות חברתיים. כלומר, מי שהסב על הספה כאן היה הכי פחות נחשב. למה? כי בעל הבית תמיד היה בפינה הזו, אני לא קראו סומה, לא משנה, בלי יותר מדי ביטויים שהם לא דריכלות. בעל הבית הסב פה, והאורח הכי חשוב שלו הסב פה, והם קשקשו. זאת העמדה הכי חשובה. זאת וזאת, שנייה. ואז קודם כל, כי זו העמדה ששולטת על החדר. אז תפתחו עוד פעם בעמוד 4 בתוכנית שלכם. אתם רואים את הטרקלין במסומן חדר 15 בספרות רומיות, אוקיי? בדרום. שימו לב שמהמקום שאני הייתי בו עכשיו יוצא חץ שמראה ציר ראייה מסוים. מה? כאן, זה הטרקלין, אוקיי? שנייה, חדר 15 בספרות רומיות, אוקיי? X ו-V כאילו. ואז מתוך החדר הזה, מהעמדה שהייתי בה, יוצא חץ מסוים שמראה צירי ראייה, החצים בתוך התוכנית הזאת הם צירי ראייה. שימו לב שהכניסה לטרקלין, כניסה רחבה מאוד, ויש לה חלונות באגף, כאילו שני חלונות, שבעצם כנראה לא היה צריך להאיר פה הרבה יותר מדי, כי הרבה אור נכנס. כן, אני אשתמש במדונה. אם לא שומעים אותי, נשתמש במדונה. הכל בסדר, אבל יכול להיות שאני אצטרך עזרה עם ה... לא מורגל. אז בעצם אמרנו שאנחנו בטרקלין שעשוי משלוש קליני, זה מקור השם, ושהעמדה החשובה ביותר של האירוח הייתה בפינה הזו. בעמוד 4 אתם רואים בעצם תוכנית של הרודיון, בחלק התחתון שלה יש חדר מרובע גדול עם עמודים בתוכו, זה הטרקלין, ואתם רואים שיוצא חץ שיש לו, שבעצם מהווה איזשהו קו ראייה אל החוץ. וזה מסביר למה פה העמדה החשובה ביותר. כשאני כאן, יש לי את המבט הכי טוב לגן שהיה שם. ולא רק זאת, אתם רואים שיש פה שני קירות נוספים שנסמכים לקיר ההיקפי ולמגדל? אנחנו קוראים לזה האכסדרה המזרחית, אמרנו שיש שתי אכסדרות בדרום ובצפון, זו האכסדרה המזרחית שהיא מאוד מוזרה וכנראה שם היה איזשהו אלמנט מים, הרי ברוב הגנים הרומיים היה תמיד אלמנט מים, המים נתפסו כדבר מטהר, כדבר קדוש, וכנראה ששם היה אלמנט מים כי כנראה לא היה פסל, ורק מפה, מהעמדה הזאת בתוך הטרקלין אפשר לראות את זה. עוד עדויות לזה שמדובר בחדר הכי מפואר בארמון, אתם רואים על מה אני עומד עכשיו, מה הצבע של האדמה פה? ופה, אפור, מה זה? זה בטון רומי. זה הבטון של הורדוס, שאם אנחנו נחשוף את כל מה שנמצא כאן, אנחנו נגלה נגטיב בצורת משולשים ומאוינים, כמו בבית המרחץ במצדה, ובעצם כל הריצוף פה היה ריצוף אופוס סקטילה, בעבודת תשליב של עריכים, אוקיי? אופוס בלטינית עבודה, סקטילה כמו סקשן טו סקט, לחתוך עבודת חיתוך, אוקיי? ואחרי זה כשנצא כאן יש עוד חלק חשוף, וממש מי שירצה יוכל לראות את הצורה של המאוינים. וכשחפרנו מתחת לספסלים שהם תוספת מאוחרת של המורדים, מצאנו סטילובט. אנחנו כבר מכירים את המינוח הזה. ללמדכם שכל העמודים האלה, זה קצת שחזור שגדעון פרסטר הביא אותם הנה בשנות ה-60. היו פה עמודים שהמורדים הכניסו כשהם קירו מחדש את הטרקלין כשהוא עבר לשמש כאולם התכנסות, אולי. בית כנסת, אני מצטער שארכיאולוגית אנחנו לא יודעים להגיד אם זה היה בית כנסת, זה היה אולם התכנסות, אבל הסטילובט המקורי בעצם עובר פחות או יותר כאן, מטר מהקירות של החדר בצורת האות ח'. סטילובט זה בסיס העמודים, כלומר מצאנו קיר
שטוח שנגמר, ועליו נמצאים כאילו, ואנחנו היום מזהים אותו מבחינה ארכיאולוגית כקיר שעליו עמדו עמודים, שהלכו בצורת האות ח', ואתם יכולים לראות את זה בעצם בתוכנית בחדר 14, אתם רואים שיש הסטילובט וסימון העמודים מופיע. כן. מה השלב של המורדים, מה השלב של הורדוס, איפה בדיוק המיטות, איפה הכי חשוב? אוקיי. הארמון נבנה על ידי הורדוס, אני הולך, זה טוב מאוד שאתם שואלים, לאט לאט. הקירות החיצוניים שאתם רואים עכשיו הם הרודיאנים. כמו כן, הקיר הזה שיש לו חלון, כניסה רחבה, חלון. הרודיאני. כל הספסלים שאתם יושבים עליהם עכשיו הם תוספת של המורדים ואתם צריכים לקלף אותם בראש שלכם. אז קילפנו את הספסלים, הקירות הרודיאנים היו עטורים סטוקו, והתקרה, תכף נדבר על מה היה בה, אבל התקרה הייתה גם מאותרת בסטוקו. המורדים כשהם באים הנה והופכים את זה לאולם התכנסות, הם מוסיפים את הספסלים, ואת כל הבלגן שהיה פה, הסטוקו והפרסקו שכבר היה חרב בזמן הזה, כי המורדים של בר כוכבא מגיעים בשנת 130, הארמון חרב כבר בשנת 70 במרד הראשון, כלומר אנחנו מדברים על ארמון הרוס, הם מפנים את הכל לחדר פה מאחורה, כשחפרנו אותו אתה מוצא את זה שם בערימות, זה עוד לא התפרסם. הם משתמשים בפריטים אדריכליים כדי לבנות את הספסלים, חלק ממה שאתם יושבים עליהם הם קרקובים ואפריזים וכאלה. אז הקיר שהיה בסיס, הוא היה קיים ואתם בניתם עוד פעם את הספסלים? כן, כל הספסלים האלה רובם נחפרו ובנינו אותם מחדש כדי לאפשר לשים את הפרגולה. בעצם כשבנו את הפרגולה הזאת אנחנו עשינו חפירת הצלה איפה שיצקו את הבטון שלה. ואז שנייה, אני רק אמשיך. אז אמרנו, הקירות הרודיאנים וגם הכניסות, הספסלים הם לא הרודיאנים, ויש פה, העמודים האלה, כל זה להתעלם, זה עמודים שהכניסו הנה כדי לעזור, לשחזר את האווירה של בית הכנסת הרבה יותר מהאווירה הרודיאנית, כי כשחפרנו ראינו שיש פה רצפת אופוס סקטילה, ומטר מהקירות, רץ בסיס שעליו עמדו עמודים, כלומר אבנים שטוחות עם ריבועים כאלה שבולטים במקום שעליו עמד עמוד. אוקיי, ריבוע שנקרא פלינט, כאן בסיס, לא משנה. אין פדסטלים, פדסטלים בעצם זה איזשהו משהו שמגביע את העמוד. אם אנחנו מסתכלים על עמוד, לכל עמוד יש בסיס, יש בסיס שזה החלק הזה. הבסיס יושב על מין פלטה, על מין פלטה מרובעת שנקראת פלינט. פדסטל הוא יהיה עוד יותר גבוה ויש לו חלק שמצר תמיד. פה יש לנו פלינט ואז בסיס. הבסיס הזה נקרא בסיס אתי, מאזור אתיקה, מאזור אתונה. הוא עשוי משני מעגלים, טורוס וטורוס, ובאמצע סקוטיה, צוואר. טרוכילוס, לא משנה. הנקודה היא שבסיסים אתיים הם גם מקובלים מאוד ברומא. אבל זה בסיס אתי הלניסטי, אוקיי? כשאמרנו, כשנכנסים לאותיות ולמילים, לא למשפטים, אז אנחנו רואים הרבה דברים הלניסטיים שנשארים במרחב. אני לא אתחיל להסביר עד כמה שונה הבסיס הרומי, אבל בגדול, מי שירצה אני אגיד לו אחר כך, קחו את המילה שלי, בלי לשים לב, הם לא החליטו, לא הייתה פה החלטה מודעת לגלף בסיס הלניסטי. אם כבר הייתה החלטה מודעת לעשות את רוב האיתור פה רומי, עם המעבר של הכותרות הקורינטיות למודל הרומי וזה. ועדיין כאילו יוצא להם הלניסטי פה ושם. יש מרחק קבוע בין הסטריבת הרודיאני למיטה עצמה לפלינט? אני מניח שכן ולא, אז רגע, שנייה. אז אמרנו שבפנים החדר היה מערך עמודים בצורת האות ח'. למה? א', זה עוזר לקרות את החדר. אין לנו כיפות בשלב הזה במקומות כאלה, יש שימוש כבר בכיפות אבל לא כאן. כלומר אתה צריך גג, אתה צריך להשיג קורת עץ כלשהי כדי שתקרה את זה. ואז מ-10 מטרים אתה מצמצם את זה פחות או יותר ל-7.5-8 מטרים, שזה כבר אפשר להשיג עצים כאלה במרחב. אוקיי? עכשיו, לא סתם, טרקלינים שיש להם עמודים בצורת האות ח' בתוכם, נקראים אויקוס קורינטי, כלומר טרקלין מצורה קורינטית. עוד פעם, הוא מאוד רוצה להיות רומי, אבל יוצא לו הלניסטי פה ושם. אוקיי, אז מצד אחד זה טרקלין לגמרי, אויקוס זה חדר בית, אויקוס זה של הבית.
מזה אקולוגיה, תורת הבית, כאילו, אקולוגיה. אויקוס קורינטי, כן. אוקיי. זהו, קודם הזכרתם נכון, אחרי חורבן הבית, למשל, כשאין ערים מופרדות פגניות ויהודיות במרחב, אלא כולם מתערבבים, היהודים מאמצים את הסימפוזיום הרומי לשימושם, בוורסיה יהודית ולא פגנית כמובן. סימפוזיום רומי יש לו ארבעה שערים, מפרידים כל שער ושער בשתיית כוס יין, מוכר לנו איזשהו טקס שאנחנו שותים ארבע כוסות לאורכו, ובגלל זה במה נשתנה הלילה כולנו מסבים, כלומר, אם אמרנו קודם שהשחקנים והנגנים רק ישבו על כיסאות ורק האורחים, כלומר, בעלי הבית, כלומר, האנשים החופשיים הורשו להיות על הקליני, אז בעצם בליל הסדר יש הד לסימפוזיום רומי באיך שמסמנים את החופש של עבדות לחירות. אבל זה דיון אחר. שאלתם? כן, סורי. אני... אוקיי, שאלו אותי ממה היו עשויים המרצפות של האופוס אקטילה. תתחיל לפני כן בבטון הרומי. הבטון הרומי, אוקיי. אורדוס, כשאנחנו אומרים שהוא בעצם מהווה סוכן של תרבות רומא באזור הזה, אנחנו רואים שיש שימושים בפעם הראשונה לכל מיני דברים שלפני זה אין. אנחנו מכירים מאוד שהוא עושה שימוש בבתי מרחץ בסגנון רומי למשל, עם מערכת של רצפה כפולה, של היפוקאוסט, כי יש לנו גם בית מרחץ במודל היווני, ואם היינו מדברים על איזשהו פיפוע תרבותי, התפשטות על פני מרחב של אלמנט תרבותי מסוים, היינו מצפים שהבית מרחץ היווני יגיע הנה קודם, אבל לא, מביאים ישר את הרומי, כלומר יש פה בחירה מודעת, שבוחרים להביא אלמנטים רומיים ולא יווניים. אז אחד הדבר, כשמסתכלים על שיטות הבנייה ההרודיאניות, אנחנו רואים אלמנטים רומיים בשימוש נרחב בקשתות, וכמרונות, בקטע קונסטרוקטיבי אני מתכוון. הכמרונות שעליהם הוא בנה את המקדש בקיסריה, מה שבדיוק נחשף. או הכמרונות כדי להרחיב את הרחבה לפני מקדש אוגוסטוס ורומא בשומרון. העלייה לתל בארמון השלישי ביריחו, אורוות שלמה. גם פה פרוסדור הקשתות, השימוש בקשתות בקטע קונסטרוקטיבי, לאו דווקא דקורטיבי. זה דבר רומי אחד. עוד דבר זה השימוש בבטון. הרומים המציאו את הבטון, זה בעצם קרה במקרה כשהם ערבבו אפר וולקני עם סיד, עם כל מיני דברים. ובדיוק, והבטון הכי טוב ברומא היה נקרא פוצולנה, ואנחנו יודעים שנמל קיסריה נבנה בשיטה הזאת. זה אחרי התפחות של וולף ושל אגש? לא, זה לא קשור לווזוב. בעצם רומא, התרבות האתרוסקית והרומית הם באזור געשי פעיל, אז הם עשו שימוש בחומרים האלה שהיו שם עוד הרבה לפני ההתפרצות של הווזוב. אנחנו מדברים על מאה השנייה השלישית לפני הספירה. אופוס אקטילה זה בלטות למעשה? אופוס אקטילה, אז בעצם זה חיתוך, זה חיתוך של בלטות. מה שהיה פה ככל הנראה זה גם שיש וגם אבן גיר באיכות מאוד, מאוד טובה, וגם אבן גיר שנצבעה שחור בזפת מביטומן, מאזור ים המלח. אוקיי? כשנכנס לעיר דוד במוזיאון, יש שרזור בחיית הקופות. זה עוד אחד מהחידושים שבעצם אמרתי פה ועבר לכם ליד האוזן, כשאמרתי שהיה פה שיש. כל סטודנט לארכיאולוגיה יודע שיבוא השיש מתחיל רק סביב אדריאנוס, במאה ה-30 נגיד, אולי טיפה לפני. ופה אנחנו מוצאים חתיכות שיש קטנות. מאיפה היבוא? היבוא, אני לא יודע, אני מניח שאזור יוון, יוון טורקיה. לא, עדיין לא ספרד ומצרים. שיש רק בתקופת אדריאנוס? שנייה, רגע. אז עכשיו, אני עכשיו אסביר מה שאמרתי על השיש. אני פה בדרך לג'אבל-מוכתר, יש שתי מחצבות קטנות ששיש. לא, אין בארץ שיש, יש דמוי שיש. דמוי שיש, קודם כל מה זה שיש? שיש זה סלע מותמר, כלומר... נכון, נכון, אבל... אתה צודק, לא, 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 אבל... רגע, גילוי נוט, גיליתי אותו בכנס הארכיאולוגי שנה לזכרו של גיל פרסר, ומשם, איך קראת איזה? גו פישינג? גו פישינג. גו פישינג, אבל אני מביא את היום, ומשם הבאתי אותו, המנחה שלו, היא דיברה על זה. נכון, לא, אז אני שנייה, היא דיברה על סוג של גבס, אני אעשה סדר.
שיש ככלל, אם יש לנו נושא לגיר שהוא נוצר מבעלי, משקע ימי, בעלי חיים שמתו ואז היה ים וזה התרכב, בשלב מסוים שיש זה בעצם סל הגיר שעבר בישול איתי בגלל דברים טרמיים ווולקנים והתגבש מחדש לקריסטלים אחרים, הרבה יותר חזקים. ובגלל זה בארץ אין שיש, כי התהליכים האלה לא קרו פה. יש דברים דומים שמשקעי גבס התמצקו לשיש מגבס, נגיד את זה, אז זה לא חזק כמו האבן המקורית, אבל זה מאוד מאוד שקוף, והשתמשו בזה לפני שהשתמשו לזכוכית לאיתום חלונות. כן. אז אופוס אקטילה אמרנו, אז אנחנו כן גילינו בחדר פה ליד שהיה טיפה שיש שהובה וכנראה ציפה חלק מהעמודים וחלק מהרצפה, לא את הכל, כי כן מצאנו כמו במצדה מעוינים לבן ושחור וכנראה זה היה הדגם הראשי יחד עם עוד דברים. עכשיו אמרנו שבארמון נמצאו כותרות יוניות וכותרות קורינטיות, בלי דוריות. עכשיו, אמרנו גם שהכותרת הקורינטית היא הכי מפוארת. אז איזה כותרות יהיו פה? קורינטיות. נכון, אנחנו שיערנו שהכותרות שהיו בחדר הכי חשוב בארמון, חדר האירוח, יהיו קורינטיות. ובאמת כשחפרנו ומצאנו את הסטילובט, ראינו שהעמוד שמתאים להם, מתאים, הוא בקוטר 40 סנטימטר, מתאים לכותרות הקורינטיות הקטנות יותר, יש לנו כמה סוגים הקטנות יותר. אממה, גם הכותרות היוניות בארמון הן בקוטר 40 סנטימטר, אז איך אתה יכול עכשיו להחליט מה זה מה? ופה אנחנו נכנסים עוד פעם לראש של איך הורדוס הוציא לפועל כל כך הרבה מפעלים בבת אחת. נכון הכותרות שהן חצי חצי? חצי מגולף וחצי לא מגולף? אנחנו סבורים שהם עמדו כאן, שהחצי הלא מגולף פנה לקיר, כי בעצם העמודים היו כל כך קרובים לקיר שזה לא היה באמת מעבר, זה רק עזר לקרות ולעשות את זה מרשים יותר. אז הצד המגולף חלקית פנה לקיר והצד המגולף מלא פנה לפנים החדר. ואז מה רבה הייתה שמחתנו כשבתוך אחד הספסלים מצאנו שבר קטן של כותרת קורינטית שמגולף רק במלואו רק רבע מעגל. מה זה אומר? מידתי. אז מבחינתנו נמצא האקדח המעשן. זהו, אז באמת הכותרת המשוחזרת שם היא כותרת שבמקור עמדה כאן, ואנחנו מאמינים שהכותרות היוניות, אני שנייה ממשיך הלאה, היו בחצאי המגדלים בחוץ, וכותרות קורינטיות בפריסטיל. כן. כן. אחד, אם זה החדר המרכזי הכי חשוב, הייתי מצפה שזה יותר גדול מזה. היא אמרה פה שהיא הייתה מצפה שהחדר יהיה יותר גדול אם זה החדר הכי חשוב. פה אנחנו נכנסים לעובדה שרודיוני אתר ענק, יש לך עדיין מכלול עצום למטה. מי שכבר עלה לארמון ההר זה הפמליה הקרובה ביותר של הורדוס, לא היה צורך בהרבה מאוד. אוקיי? מה גם שכל עוד אנחנו לא עובדים עם קשתות או כיפות, את בסוף מוגבלת בגודל קורות העץ שאת יכולה לבנות איתם. בסוף רוב הטרקלינים האירודיאנים מתכנסים לאותם גדלים, בעיקר בגלל זה, חדר B70 בארמון השלישי ביריחו, הטרקלין בבניאס, הטרקלין, כאילו רובם בסוף מתכנסים לאותו גודל, כי זה תלוי בעץ, בקורת העץ הגדולה ביותר שיכולת להביא. והשאלה השנייה, אנחנו באתר אירודיאני, לא ראיתי אבן אחד עם שרטוט אירודיאני. אוקיי, שרטוט שוליים, בואו, אני הולך לשבור פה הרבה מיתוסים. שרטוט שוליים יש אצל הורדוס, אצל אדריאנוס, אצל הצלבנים, מי שהיה במונפור לאחרונה רואה שם, אומר, מה, הורדוס היה פה? לא, שרטוט שוליים, עכשיו, סיטוט שוליים זה אבן שרואים, שיש לה בעצם שוליים שמוזכים אחורה ורואים מין מלבן כמו בכותל. יש פה קצת אבנים עם סיטוט שוליים, אבל בסוף כל מקום שהיה בוטיח אין בו צורך בסיטוט שוליים, זה הכלל אצבע. וכל מה שראית היה עם פרסקאות. באמת שמה רואים טוב את הטיח בבזיליקה. נכון, אנחנו נדבר על זה. כשהחיילים ילכו, אנחנו... נכון, הקבר של הורדוס זה עולם אחר, אנחנו נדבר עליו כשנהיה מולו, כי עכשיו זה קצת... אני מספיק זורק עליכם דברים לדמיין.
אנחנו כולם נחכה עוד טיפה שתאכלו, אז אני אדבר, שהאחרונים יסיימו לאכול ואנחנו נמשיך, אז אני כן, אבל אפנה אתכם, רגע, לעמוד 11. בעצם במחקר אנחנו סרקנו בתלת מימד את הפריטים האדריכליים, ואז יכולנו לשחזר, רוב המחקר שלי בעצם בכלל היה במטלאב, בתכנות, כדי לבדוק האם הארכיטקטורה של הורדוס מתנהגת לפי כללים מתמטיים כלשהם, או שזה רק נראה מאוד טוב, אבל זה עדיין לא זה. התשובה היא, יש מתמטיקה. מה שזה אפשר לי אחר כך זה גם לנסות להציע הצעות שחזור לפי המודלים הסרוקים. מה שאתם רואים פה בעצם זה שלוש חוליות שהכפלתי אותן, אבל ככה פחות או יותר היה נראה הטרקלין. אנחנו רואים פה עמודים שהם באמת חצי חצי, חצי מגולפים וחצי לא. לא שרדו לנו הרבה חלקים עליונים של הכותרות, הכותרות עשויות משני חלקים. אני לא כל כך יודע איך היה האפריז והארכיטרב, שתי הקורות הראשונות, אז אתם רואים אותם באפור בהיר, כי זה בכאילו, זה לא אמיתי. אבל אנחנו כן, יש לנו מושג על איך נראה החלק העליון של האנטבלטורה, אוקיי, שזה הקרקוב. הוא היה בנוי משתי אבנים. האבן התחתונה נקראת קיירי הבסיס, base moldings של הקרקוב, היא עשויה מרצועה של ביצים וחיצים, אובולו, ומרצועה של שיניות, הדברים האלה הדנטילים, וזה מאוד הלניסטי ורומי ביחד, כי השיניות האלה הם טיפוס רומי, האובולו הוא טיפוס הלניסטי כשהוא בא מתחת לשיניות, ועוד פעם זה מראה לנו את הבלגן המאורגן. ולמעלה, הקרקוב מודיליונים זה הקרקוב הזה עם מין קונסולות וורדות שפה נראות כמו בוקסות כאלה מוזרות, זה רומא. זה לא קורונה? זה נקרא, מודיליונים זה הדברים עצמם, זה נקרא קרקוב קורינטי. המודיליון, עזבו, לא משנה. קורונה, אוקיי, אם כן, המודיליונים נמצאים מתחת לקורונה, אני, מי שלא מכיר את זה תעזבו, בואו נצא, יאללה. ראיתי אותך, אז אין לך בפה. שייש רק אדריאן? שייש מתחיל קטע של תמונה, שאיך הפינה הזו ממש נראתה בשנות ה-60, לפני שכל הפרסקאות התקלפו. אוקיי? מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים שהדלת פה שחסומה באבנים, זה הפתח כאן מאחורי הלוחות. אוקיי? ואנחנו רואים כאן, איפה שאני מצביע, אתם רואים שיש שאריות של טיח שמחכה בניית גזית, שרואים כאילו אבני גזית מחוירות בטיח. אנחנו רואים שפעם היה הרבה יותר מהם, כשמסתכלים מעל מסגרת הפתח, וכל המרחב הזה בעצם נמצא ככה. פה היו פרסקאות, בגובה התחתון היו פרסקאות בדיוק כמו בחדר הכניסה, כלומר יש לנו מערך של פרסקאות, טיח מחויר, והחלק היותר מעניין שהיום כמעט לא נשאר, אתם רואים שפה מופיע פס כהה יותר? אתם רואים פס כהה יותר שלא שרד, בתמונה הצבעונית הפס הזה בצבע אדום, הוא לא שרד, הכל נשטף. זה לא קורה, זה בעצם חיקוי סטוקו של אנטבלטורו, זה היה הפריז רק בסטוקו, הפריז בסטוקו כאן, אבל אתם רואים גם שהיה עוד איתור בסטוקו כאן שהוא עדיין נמצא. אתם רואים קטן קטן ממנו נשאר למטה ולמעלה. למה זה עוזר לי? זה עוזר לי כי אני יודע שאם אני רוצה לנסות לשחזר את הגובה של העמודים האלה, אוקיי? אני יודע ששם עוד הייתה תקרה. אוקיי? אתם מבינים למה? כי בעצם העמודים האלה אמרנו שהם נשאו קורות גג שהלכו לכיוון ההוא, כי פה היה גן ופה היה מסדרון. ואם אני רוצה עכשיו לנסות לשחזר מה היה הגובה המקורי שלהם, אני יודע ששם, איפה שיש לי עדיין איתורי טיח, זה מקום שאנשים שהלכו בפנים ראו אותו. כלומר, התקרה הייתה מעליו, אוקיי? ופה אנחנו קצת נדבר על מתמטיקה בקטנה, מאוד. מה זה החורים עשה? החורים, עזבי. לא, זה מעל. זה קלונצה, לא רוצה להיכנס לזה, כי אני גם ככה מבלבל אתכם מלא. אני רוצה שנדבר על העמודים רגע. ממש לא מבלבל. מה שקורה פה, כן. יכול להיות שלא ציפו באבן את הקירות, לא בגלל תקציב או משהו או טכניקה, אלא פשוט בגלל שהאבן הזאת נושמת. דווקא, לא. מה השאלה? השאלה הייתה, האם יכול להיות שהקירות האלה לא צופו בטיח, נכון? אלא באבן, מה זאת אומרת באבן? האבן צריכה לנשום, ואם זה לא היה נתפס. פה, לא, רוב הסיכויים, פה אבנים שלא מצופות בטיח נשטפות.
כאילו נוזלות מה... כאילו זה לא ממש שומר. אני אתן לך דוגמה. אין לי פה עכשיו דוגמה. תכף אני אתן לך דוגמה של פריט שאנחנו מצאנו בחפירות, ופריט שנמצא פה 60 שנה, ואתה רואה שלא מזהים אותו יותר. בכל אופן, העמודים האלה... מתמטיקה, נכון. אז יש לנו ויטרוביוס. שימו לב שאני כמעט משתדל לא להתייחס לויטרוביוס. ויטרוביוס היה אדריכל, חי לקראת סוף המאה הראשונה לפני הספירה, כלומר בן זמנו של הורדוס. והדבר הכי קל שלי בתור חוקר זה פתאום לקחת את ויטרוביוס לכל דבר ולהגיד, ויטרוביוס אומר ככה, אז כנראה שהיה פה ככה, ויטרוביוס אומר ככה, וזו טעות. אנחנו לא יודעים שהורדוס שמע, או מי מבנאיו, ארכיטקטיו ואמניו בכלל ידעו שויטרוביוס קיים. ובסוף בארכיאולוגיה אנחנו צריכים להסיק ממה שיש לנו ביד, ולא ללכת כאילו bottom up ולא top down, לא לבוא עם ויטרוביוס ולחפש, כמו שהיום אנחנו כבר לא הולכים עם התנ"ך ומחפשים איפה היו הורים, אלא חופרים ומנסים לקשר למה שהתנ"ך מביא. אז ככה גם פה, מצד אחד ברור שהלייאאוט האדריכלי הוא רומי, אבל לא ברור לנו שכל מה שמופיע פה הוא באמת המתמטיקה שויטרוביוס מספר לנו עליה. ויטרוביוס ממש נותן הוראות הפעלה לאיך לבנות. הוא אומר, מרווח בין עמודים צריך להיות כזה וכזה, גובה של עמוד צריך להיות כזה וכזה, בעיקר הוא מסתמך באופן כמעט קנאי במובן הדתי לענייני פרופורציה. עכשיו, הרבה ממה שהוא אומר באמת מתקיים כשאנחנו בוחנים את הממצא בעולם הרומי, אבל הרבה לדוגמה גם ממש לא. אם נגיד נדבר על הכותרת הקורינטית, וסתם אני נותן כדוגמה, הוא נותן איזשהו חוק שצריך להיות יחס של שליש, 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 בין גובה העלים של הדור הראשון, גובה העלים של הדור השני והוולוטות. אין כותרות כאלה במרחב הרומי בכלל, גם לא בתקופה של אדריאנוס, לא בתקופה... אז ויטרוביוס אמר. So what? זה קצת כמו... ויטרוביוס נותן לנו צוהר נהדר לעולם הזה. אבל זה צוהר. זה קצת כמו שתתארו לכם עוד 1,000 שנים, כל המידע הכתוב על מדינת ישראל בין שנת 70 ל-90 יהיה רק כתבי הרב עובדיה. האם זה משקף את מה שקרה במדינת ישראל בין שנת 70 ל-90? כנראה שלא. זה לא שהרב עובדיה משקר או לא אותנטי, הוא פשוט מתאר אלמנט מסוים. ככה גם ויטרוביוס. אבל ויטרוביוס, אחד הדברים שכן מוכר ממנו, זה בעצם נוסחה לחישוב גובה העמוד. לפי ויטרוביוס, גובה העמוד, העמוד מחולק לשלושה מרכיבים אמרנו, בסיס, גזע העמוד, כלומר שפט, גזע העמוד והכותרת. לפי ויטרוביוס, אם אני לוקח את הגובה של הבסיס, נגיד 30 סנטימטר במקרה הזה, 40, פלוס גובה הכותרת, נגיד 70 סנטימטר, אני מקבל 110, פחות או יותר, זה שווה לחמישית מגובה גזע העמוד. כלומר, אם כל העמוד כולו, גובה בסיס פלוס כותרת שווה לשישית, והגזע העמוד 5/6. ככה, זה מין כלל ידוע מאוד מאוד מאוד, ככה משחזרים היום גם ברוב האתרים בארץ. אבל כשאני בדקתי את הגובה המינימלי של התקרה וניסיתי לשחזר עם הבסיסים והכותרות שלי את גובה העמוד, הוא יצא הרבה יותר מדי גבוה. אנחנו לא במקדש אוגוסטוס ורומא פה עכשיו כדי זה, הלו. וגם זה לא הסתדר לי עם התקרה. גם העמוד שלקחו מעומרית ושמו בספרי בית אל חי. זה כן. אבל... הוא מאוד גבוה. לא, אבל שם... אני לא מכיר את עומרית כדי להגיד. הבנתי. אני אומר את זה דוגרי. לא, לא מספיק, לא ישבתי שם על המתמטיקה. אני אומר ש... זה לא נראה כמו גבוה, כמו באומרית, שלקחו את כל החלקים ושמו את זה בספרייה בתל חי, במכללה, שלוש קומות שם בתוך הספרייה. איך יודעים מה היה הגובה? אז זהו, אז אמרנו שיש לנו איזשהו גובה בערך לפי האיתורי קיר, וכשאני משחזר לפי הנוסחה של ויטרוביוס זה יוצא לי גבוה מדי. אז... לאן אני הולך? לממצא. איזה ממצא של עמודים קורינטיים יש לי שהם עדיין שלמים בארץ ישראל שאתם יודעים שהם הרודיאנים?
יש שני עמודים הרודיאנים, עמודים קורינטיים מהתקופה פחות או יותר הרודיאנית, שעדיין עומדים בסיס עד כותרת. לא קיסריה. בהר הבית יש ליד הר הבית. איפה? לא יודע מה עשיתי פה אפילו. לא, בטריקליניום שמצאו במנהרות הכותל, שלומית וקסלר ויוסי פטריך כתבו על הטריקליניום זה, אז שם יש לנו פילסטרים שהיו חלק מהמזרקה, זה עמוד קורינטי שעדיין זה, ובדרגה התחתונה במצדה. יש לנו בעצם פילסטרים שדבוקים, פילסטר זה עמוד אחוז, יש לנו פילסטרים שדבוקים לקיר, אבל הם משקפים עמוד שהיה עמוד חופשי ממולם. מערת המכפלה זה בקיר החיצוני, זה לא עמוד קורינטי. זה הבעיה, אתה צודק מאוד, אבל ויפה על הרפרנס, כי אנחנו נדבר על זה בקבר. כשאני בודק את היחס שם בין בסיס פלוס כותרת ביחס לגזע העמוד, אני מקבל לא 5-6 כמו ויטרוביוס, אלא 4-5. בעצם עמוד קצת יותר גוץ, קצת יותר קטן בפרופורציות שלו. זה מאוד טוב לי. א', כי זה פער של 5 סנטימטרים מהגובה של האיתור, שזה פער שאני יכול לחיות איתו. דבר שני, זה קצת הד אולי לכל האיתור הדורי שהיה פה. אמרנו שהעמודים הדוריים הם קצת יותר גוצים. ויכול להיות שזה מה שהם הכירו, וככה הם בנו פה עדיין בהשפעה אלכסנדרונית. ודבר שלישי, ואם שאלנו קודם אם הבנאים של הורדוס ידעו או לא ידעו על מתמטיקה, אם הם כאילו ממש שלחו אותם לאיטליה ללמוד את הגיאומטריה שעומדת בבסיס הארכיטקטורה, או שהם עבדו לפי ספר סקיצות, אז אני יודע להגיד שהם עבדו לחלוטין לפי מתמטיקה, אבל הם לא העתיקו, היה להם את המודול שלהם. כשאנחנו מדברים על יצירה, מודול מתמטי שלהם, כשאנחנו מדברים על יצירה יהודאית שהיא עצמונית, אז כשאני בודק עמודים ברומא, את הפרופורציה שלהם, כשאני בודק את העמודים פה, אנחנו רואים ששניהם עובדים לפי אותם כללים מתמטיים, אבל לפי כלל, אבל המספרים מתנהגים אחרת. בסדר, זה כמו יש אמה כזאת וכמה אמות. אמה מצרית. לא, זה לא בדיוק זה, כי כאילו זה כן אותה מתמטיקה. הם יודעים שגובה העמוד צריך לחשב לפי בסיס פלוס כותרת, אז זה כן אותו עולם. פשוט אלה עושים לפי יחס כזה, ואלה עושים לפי יחס כזה. ויכול להיות שאנחנו לא יודעים, אין מספיק מחקר. יכול להיות שאם נבדוק עמודים באלכסנדריה, אז נראה ששם עושים 5-4, ובעצם זה עוד פעם הדלניסטי. יכול להיות שנבדוק עמודים באלכסנדריה, נראה שהמספרים שלהם הם אחרים, ובעצם נגיד, זה הפרופורציה של הורדוס. לא יעזור בית דין. כן. אמרת שהעמודים שנמצאו בהר הבית היו יותר גוצים, ופה התקרה יותר גבוהה. לא, אז בלבלתי. אוקיי, אני אחזור על זה. בעצם יש לנו פה עניין של פרופורציה. והשאלה שלי, אם אני עושה יחס של 5/6, גובה העמוד הכולל וגזע העמוד, או 5/4. כלומר, יחס של 5/6 אומר שאני מוסיף עוד טקט אחד לעמוד. כלומר, אני מוסיף לו כמעט, ואם חישבנו את זה כמטר, כלומר, בסיס פלוס כותרת בערך מטר, זה אומר שאני מוסיף לגזע העמוד כמעט עוד מטר, 3 רגליים, שזה המון, בדיוק. העמודים פה כרגע משוחזרים לפי יחס של 5/4 בערך ב-16-17 רגל רומית. אוקיי? המקדש של אוגוסטוס ורומא בקיסריה הוא 22. אם הייתי מחשב לפי 5/6, זה היה יוצא קרוב יותר למקדש של אוגוסטוס ורומא, ועם כל כמה שאני אוהב את הרודיון והאתר מפואר והורדוס אהב אותו, זה עדיין לא עמודים בסדר גודל של מקדש. תגיד גם קוטר של 60 סנטימטר זה כאילו גבוה מדי. אולי מלכתחילה. מלכתחילה מה? לא סדר גודל של מקדש. נכון, לא. ברור לי. גם אין פה מונומנטליות של מקדש. כשאתה חופר מקדש, זה עכשיו קורה לי בחיר בית מדרס, מה שנחשב שם בית כנסת זה מקדש רומי, אתה רואה מה זה יסודות של מקדש, אתה רואה מה זה סיטוט של מקדש, זה לא... אסף, אתה רואים במיפוי אם יש באמת קשר בין היחסים האלה והמידות של ה... יש פה עניין הנדסי, יש פה גם, היא שאלה אותי אם יש, אם אני גם מבחינה מכנית הנדסית, אם אנחנו רואים שזה מחזיק את זה, התשובה היא בגדול כן. זה הגיוני, אבל באמת מצאו עמודים שלמים שבגלל שהיחס היה פחות גבוה? זה רק במצדה, כאילו מה שהשתמר זה רק מצדה והטרקלין, זה העמודים היחידים שהם שלמים.
כל השאר זה רק ממצא שאולי נמצא נפול, אבל... אין המון מחקר, יש מחקר בעיקר ברומא, אבל נראה לי אני צריך להתקדם, כי קצת נכנסנו פה לפינה. לא, אפשר להישאר פה, אם תסתכלו בעמוד 10, אתם רואים שחזור של העמודים שהיו בפריסטיל. אוקיי? העמודים שאנחנו עומדים לידם, זה העמודים הגדולים ביותר שיש בארמון מבחינת קוטר, 60 סנטימטר, ואמרנו שחלק מהבסיסים האלה נמצאו in situ, כלומר באתרם, סימן שגם אין יותר מדי סימני שאלה לגבי... זה, יש לנו בארמון ארבעה טיפוסי עמודים, אמרתי קודם, אז יש לנו את העמוד הגדול של הפריסטיל, 60 סנטימטר, יש לנו עמוד של 40 סנטימטר בטרקלין, יש לנו עמודי מרפסת אחוזים מהמגדל המזרחי, זה טיפוס שלישי, ויש לנו עמודים יונים בהיקף, אוקיי? שהם גם 40 סנטימטר. ארבעה טיפוסים. התיאטרון הוא בלגן מאורגן. השחזור היום של התיאטרון, העמודים עצמם נכונים, הם לא עומדים במקום שהם היו בו. לנו היה... איפה יש תיאטרון? אנחנו נרד. עברנו. יאללה, אני רוצה להתחיל... מה הגובה אז כן? הגובה 5 מטרים פחות או יותר. ואנחנו לא יודעים... אוקיי, אז פה זה 5 מטרים היה לנו? ברומא זה 22 מטר? 22 אמות, לא, זה היה 7 מטרים פחות או יותר. 7 מטר. כן, ועוד 2 מטרים בעמוד זה המון. מצוין, אוקיי. פה 5 מול 7 של מקדשים. כן. להקבצה ג' בחשבון, מה זה כל פה? המספרים זה סתם, תתעלמו מהמספרים, זה המספרי פריטים שלפיהם שחזרתי, זה שכחתי להוריד, רציתי להוריד את זה בפוטושופ. אנחנו לא יודעים מה הייתה האינטבלטורה פה, וזה הקטע. כי פה אני מגיע לחידה הכי גדולה כשמגיעים לאדריכלות ההרודיאנית, אין לנו ארכיטרבים. הארכיטרב אמרנו שזה הקורה הראשונה. בואו נחזור שנייה לעמוד. רגע, סליחה, ביקשתי מכם לעבור על הסיכום של העיתון הדחלי. אתם לא בסדר. עמוד 3, הכל טוב, הכל טוב. זה דיברה שם, לפחות אם נמצא למד שם. עמוד 3, אני מזכיר שהארכיטרב זה הקורה הזאת שנמצאת מיד מעל העמוד. בעצם אני מצפה למצוא קורה באורך, קורת אבן באורך 1.5 מטר, 2 מטר, שזה הפער, הרווח בין עמודים, כי היא זאת שנושאת מעליה. אין לנו, והאמת שזה לא רק פה, אין גם במצדה, אין ביריחו, יש רק 4 אתרים הרודיאנים שנמצאו בהם ארכיטרבים, שזה הר הבית, קיסריה, המתחם המקודש באלוני ממרה, והרביעי כרגע עומרית. אוקיי, זה 4 האתרים היחידים שיש ארכיטרבים מאבן. גדעון פרסטר העריך שהם היו עשויים עץ. זהו, גם אחר. יד אבשלום היא מונומנט מונוליטי, היא לא ממש, אין שם משהו שמחזיק באמת ארכיטרב. אתה יכול פעם לחזור 5 על 4, 5 מה? 5? אני עוזב עכשיו את הפרופורציה, אחרי זה אנחנו נדבר על זה, אני מצטער, זה לא נגמור עם זה, פשוט. אין לנו ארכיטרבים, הם כנראה היו מעץ. שימו לב שהנער היא אבן מאוד מאוד גרועה, סביר שיהיה קשה לעשות ממנה ארכיטרבים. תסתכלו בחלונות שמה, אתם רואים את המשקוף מעל החלון, איך הוא כבר נסדק? כן. ותראו איזה גבוה הוא, בעצם החוזק של קורה, בשלב מסוים הוא קשור בכמה היא גבוהה. ככל שהיא גבוהה יותר, יש לה יותר חוזק. והארכיטרבים פה, אם הם היו מינארי ועוד צריכים עוד לשאת מעליהם את שער האנטבלטורה מאבן, אז הם היו צריכים להיות בערך בגובה של 40 סנטימטר, שזה כבר ממש לא בפרופורציות הקלאסיות של הגובה שלהם. ובגלל זה אנחנו מעריכים שפה היו ארכיטרבים ואנטבלטורה מעץ, שהייתה מכוסה בטיח, בסטוקו, והגימור שלה היה בסטוקו. זהו, בואו... הורדוס עשה פיפי, כשהוא פה למעלה מהמגדל העליון. זה אני לא יודע. אנחנו רואים כותרת של הפריסטיל, גדולה, מהטיפוס הגדול. פה אנחנו רואים כותרת מהטרקלין, מהטיפוס הקטן. אוקיי? סליחה, פה. היא הייתה נראית לי גדולה מדי. תראו שהן מאוד דומות, אוקיי? אבל אם תשימו לב לעיצוב של העלים, העיצוב של העלים שם שונה מהעיצוב של העלים פה. אוקיי? וכשאני מדדתי אותם בתלת מימד ואחרי זה שיחקתי מלא עם הפרופורציות, הכותרות האלה שונות מבחינה הנדסית לחלוטין מהכותרות הקטנות. הכותרות האלה מדויקות יותר. אם אתם תשוו סימטריה של עלה לעלה, אם אתם תשוו בעצם פרופורציות של גובה הסל, גובה הבקוז, אין כמעט סטיית תקן. יש פה סטיית תקן ברמה של 0.5 סנטימטר לכאן או לכאן ומטה, ואנחנו מדברים על, אני סרקתי 20 כותרות פחות או יותר. בעצם העבודה פה הרבה יותר מדויקת,
הרבה יותר, פה יש סטיות תקן של 2-3 סנטימטרים בין פריט לפריט, כאילו כשאני לוקח כותרת ומשווה אותה לכותרת הצידה, כותרת הצידה, הן לא דומות ממש ברמת המילימטר, אלה כן. ומצד שני גם שימו לב, אמרתי העיצוב של העלים, תראו את הסוף שלהם פה, מה שנקרא עיצוב נטורליסטי יותר, דומה יותר לחיקוי, לעלי המקורי, זה מה שנראה בירושלים. כשהעיצוב פה הוא קצת מוזר ושונה, אתם רואים, אין צמח כזה באמת. הוא קצת יותר סכמטי, קצת יותר גיאומטרי, כל המשולשים האלה. אם תפתחו את עמוד 8, אתם רואים בעצם שיש לנו שתי קבוצות של כותרות הרודיאניות. הקבוצה של קיפרוס, מצדה ויריחו, והקבוצה של הר הבית, הרודיון, סרטבה ושומרון. לא שמתי את הרודיון כי אתם רואות ורואים אותם. בעצם, זה בעצם, אז האתרים, יש לנו את קבוצת ים המלח, נקרא לזה, בקעת יריחו ואתרי ים המלח. הכותרות האלה, עם העלים המוזרים האלה, זה אין בשום מקום אחר. אם דיברנו על יצירה הרודיאנית, גם אם נלך לאלכסנדריה, גם אם נלך למרחב הנבטי, גם אם נלך זה, העלים המוזרים האלה זה רק ביהודה, זה מרגיש אותה סדנה שעבדה אצל החשמונאים, אם תסתכלו אצל הכותרת מהארמון הראשון, שמאל למעלה, אפשר לראות שהעלים טיפה דומים בסכמטיות הזאת. אפשר לראות למשל שבכותרות האלה, כאן זה לא מאוד צרד, אבל בכותרת פה מקיפרוס, אתם רואים שאחת הוולוטות ממש עולה מעל לוח האבקוס. אתם רואים את זה? כשזה בכלל לא הגיוני, כי כאילו הכותרת, הן אמורות להחזיק את לוח האבקוס, לתמוך בו, וזה מראה שזה כל מיני דברים שיש רק ביהודה. זה הרודיאני. ובגלל זה לפעמים, למי שמתעסק טיפה באיתור, כשהוא בא ורואה את הדברים האלה, זה הורדוס. אין דיון. זה אפילו לא פונטיוס פילטוס. היום המחקר כבר מתחיל ממש לזהות את החתימה של הסדנאות ההרודיאניות, כי זה ההופעה הראשונה של כותרות קורינטיות במרחב באופן סטנדרטי, מסיבי, ומאידך, כאילו יש בהם משהו מאוד מאוד מקומי, מאוד מאוד הלניסטי, מאוד מאוד... עכשיו, מעבר לזה, אז אמרנו שהכותרת הזאת, אבל היא עדיין כותרת רומית, כלומר אורתודוקסית, ושימו לב שהעלים העליונים שלה, החלק העליון כן דומה לחלק הזה, אז עכשיו אני מבלבל אתכם לגמרי. ובעצם הסברה היא שאת הכותרות של הפריסטיל, שהוא היחידה האדריכלית הכי מרכזית בארמון, אולי לא הכי חשובה מבחינת חשיבות, זה אולי הטרקלין, אבל הכי מרכזית, הכי נראית, הכי... נתנו את זה או לאמנים הכי מוכשרים, אלה שידעו, ואמנים סוג ב' במרכאות. זה, או שמדובר ממש בשתי סדנאות שונות. וזה משהו שרק מחקר תלת מימדי יכול להגיד, כי כאילו בעין סך הכל אנחנו מסתכלים על זה, עם יד על הלב הם נראות אותו דבר. העמודים היו מטויחים, לא היו עליהם חריצים, ובשליש העליון שלהם היה כחול. קורבו כותב בליברנוס, שהוא מצא פה טיח מתקמר כחול בפינות ההם. אז זה כנראה קשור דווקא לצבעים של הפרחים שהיו בגן. כל הפולן שנמצא זה בעיקר פרחים סגולים ורודים למיניהם, ויכול להיות שיש פה איזשהו משחק, ויכול להיות שגם היה פה אדום וצהוב וירוק, וזה סתם לא השתמר, אז אני זהיר פה. שם מאחורה אתם רואים את אחת מהכותרות היוניות שנמצאו, עומדת באופן מאוד חמוד. אתם רואים איך נראה פריט שנמצא הרבה זמן בחוץ, להיות במצב טוב, ויש פה כמה כותרות יוניות שכבר לא נשאר מהם כלום. אתם רואים שבשונה מהכותרות הקורינטיות, הן לא היו מגולפות עד הסוף, אלא באופן גולמי בלבד, ושהפריטים כנראה הושלמו בסטוקו, או שהם אהבו את זה בגילוף גולמי, כי יש לנו, אני לא אתחיל להביא אתכם כי אתם הרבה, אבל מאחורה יש שבר של כותרת יונית שנמצא ממש עכשיו בחפירות, שיש עליו עדיין צבע אדום, ישר על האבן. נהרסה בבות השנים? היא לגמרי נהרסה. לא, יש... שהייתה כן מגולפת יפה? לא. בעצם, אל תבואו כדי שכולם יראו, אבל רק תקשיבו לי. זה חלק. אם זה היה מגולף מלא, היית מצפה שיהיה פה מין לוליאן כזה. זה לא משהו שאולי זה היה גימור בסטוקו שבעצם נשטף. זה אולי. אבל זה הכותרת היונית. נמצאו 9 כותרות יוניות בארמון, כולם נמצאו באזור הפרוסדור, והם בגלל זה כנראה הם יתרו את המגדלים. טיפה על אנטבלטורה, זה האנטבלטורה של הטרקלין.
מה שראינו קודם, מה שראינו קודם זה בעצם, שווה שתלכו אחורה כדי שכולם יראו. זה, לא, זה עמד מעל העמודים. מעל העמודים, כן. אוקיי, אנחנו רואים פה כאילו סוג של ארכיטרב, פריז ארכיטרב מעץ, אבל זה סתם כדי להעמיד, וזה רק הקרקוב. אוקיי? אמרנו שורה של ביצים וחיצים, ואתם רואים איך הדברים נראים אחרי 60 שנה. אוקיי? ביצים וחיצים. שיניות, אלה מהווים את קיירי הבסיס, שזה בעצם השיניות רומיות, אבל האובולו מתחת לשיניות זה הלניסטי, וזה החלק העליון של הקרקוב. כל קרקוב עשוי משלושה חלקים, קיירי בסיס, קורונה, סימה. סימה זה מה שמנקז, זה פה עבר המרזב, זה הסימה, גם היא עברה הפשטה הלניסטית, לא זה, אבל הקורונה זה החלק של הקרקוב שתמיד בולט. גם ביוני, גם בקורינטי, ואז יש לנו פה מודיליונים, כמו קונסולות כאלה, בוקסות, וביניהם היה אמור להיות ורדה. אבל פה הוורדות בגילוף חלקי, אז יש לנו מן את הגושים המוזרים האלה. אין עוד אתר הרודיאני שיש את הדברים האלה כשהם רק חצי מגולפים, אבל זה הקרקוב, זה אחד החידושים שהורדוס מכניס, זה רומי. גם אם הקונסולות כשלעצמם הם המצאה היוונית, מי שמכניסים את זה לשימוש תדיר בכל מקום זה הרומים, ובעצם קרקוב מודיליונים זה הסיגנצ'ור של הורדוס ברוב האתרים שלו, למעט אחד בארמון השונית ביריחו, בקיסריה. בכל האתרים ההרודיאנים יש לנו קרקובי מודיליונים כבר מהארמון הראשון ביריחו בשנת 31. אז אם אמרנו שהארמון הראשון יש בו עדיין כותרות הטרודוקסיות הלניסטיות, אנחנו כבר רואים את זה עם קרקוב רומי. וזה עוד פעם מראה לכם את הקפיצי קפוץ הזה שקורה פה בארמון. עכשיו תראו, אנחנו נרד עכשיו לאזור שסגור לקהל, בואו נעשה את זה מהר ובשקט. בואו נעשה מהר ובשקט.